שלום רב, אני מתחיל עכשיו לעשות הקלטה על פעילויות פנאי. אז הנה אנחנו חולקים את פעילויות פנאי. אז בואו נתחיל. פעילויות פנאי, 休闲活动, 休闲活动, 休闲זה פנאי, 活动זה פעילויות, אז 休闲活动זה פעילויות פנאי. 看电视, 看电视, כאן זה לראות או כמעט כל פעולה שמשתמשים בהם העיניים, 电视 זה טלוויזיה, אז כאן 电视 לראות טלוויזיה. 踢足球, 踢足球, 踢足球 זה לשחק כדורגל, אבל המילה לשחק בסינית משתמשים במילה טי שזה לבעוט, אוקיי? טי צוצ'ו, אז בסינית זה לבעוט כדורגל ולא לשחק כדורגל. דא, דיאנצי יושי, דא דיאנצי יושי, דא דיאנצי יושי זה לשחק, דא זה לשחק, דיאנצי יושי זה משחקים אלקטרוניים, אוקיי? דיאנצי זה אלקטרוני, יושי משחקים. הלאה, 5, הוא, דא, 电脑游戏, 打电脑游戏, 打电脑游戏 זה לשחק משחקי מחשב, 电脑 זה מחשב. דא זה מופיע להמון פעולות שעושים עם היד. 唱歌, 唱歌, 唱 זה לשיר וגה זה שיר, 唱歌 זה לשיר שיר או לשיר שירים. 听音乐, 听音乐, 听 לשמוע או להאזין, 音乐 מוזיקה, להקשיב למוזיקה. דא, דא, 篮球, דא, 篮球, דא, 篮球 זה לשחק כדורסל, או דא זה להרביץ, או להקיש, או להקליד, כמעט המון פעולות שמשתמשים בידיים, דא, 篮球 זה לשחק כדורסל, 篮, סל, ו-צ'יו, כדור. 运动, 运动, 运动 זה ספורט. 睡觉, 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 לשים לב, טון רביעי, משנים את הטון, ישנה את המשמעות, לישון. 跳舞, 跳舞, 跳舞 זה לרקוד, 跳זה גם לקפוץ, והוא זה גם ריקוד, לקפוץ ריקוד, אפשר לתרגם את זה. 看书, 看书, 看书 זה לקרוא, שים לב שפה הכאן הוא בעצם, ברגע שמגיע אליי השו זה ספר, אז לקרוא ספרים, כאן זה כל מה שמשתמשים בעיניים, אני מזכיר, אז כאן דיאנשו זה לצפות בטלוויזיה, או לראות טלוויזיה, וכאן שו זה לקרוא. דא פאי, דא פאי, דא פאי זה לשחק קלפים, ושוב פעם המילה דא, פעולה שמשתמשים בידיים, ופאי זה קלפים. דיאו יו, דיאו יו, דיאו יו זה לדוג דגים, דיאו זה לדוג ויו זה דג. פאשן, פאשן, פא זה לטפס בהרים, באנגלית אני מתרגם את זה בתור הייקינג, זה לא ממש לטפס הרים, זה לעשות הייקינג או לטייל בהרים יותר, כי המילה לטפס, אם אנחנו מדברים עם ציוד, זה מילה אחרת, ופה אנחנו מדברים בעצם לטייל בהרים או לעשות הייקינג, יותר נכון. ג'ינטיין, ג'ינטיין זה היום. דשהו, דשהו בזמן ש. 我睡觉的时候 בזמן שאני ישן, 我骑自行车的时候 בזמן שאני רוכב על אופניים, ומה שמביא אותנו למילה הבאה. צ'י, צ'י, צ'י זה טון שני, צ'י זה לרכב, זה לסוס, על פיל, על אופניים, על כל דבר שרוכבים על זה עליו. צ'י, והמילה הבאה, צ'י, 自行车, 自行车, 自行车 זה אופניים, וזה בעיקר בסין, אוקיי? בטיואן אנחנו משתמשים במילה אחרת, בג'או טאצ'ה, בסין זה 自行车, 自行车. לשים לב שהמילה צ'ה היא בעצם רכב או כלי תחבורה, והיא תופיע ברוב המילים שמשמשים לתחבורה, מכונית, אוטובוס, אופניים, כרכרה, מסעית, בכולם תהיה המילה צ'ה, שזה כלי תחבורה. 20, 走路, 走路, 走 זה ללכת ולו זה כביש, זה בעצם ללכת. ברגל, הכוונה של הליכה ברגל 走路. הלאה. 学中文, 学中文,
שווה זה ללמוד, והוא יופיע בכל דבר שקשור ללמוד, לדוגמה, שווה שאו, בית ספר, שווה שם תלמיד, שו שווה, לימוד המספרים, מתמטיקה וכולי, ג'ונג ון, ג'ונג זה בעצם אמצע, וון זה גם כינוי לסינית, וון זה שפה כתובה, ג'ונג ון, שג'ונג ון זה בעצם ללמוד סינית. איביאן גם וגם, איביאן צורפן, איביאן צ'אנגה, אני מבשל, נשאר בזמן שאני מבשל. שעין לצלם. גואנג זה להסתובב, ללכת, לטייל, וג'יה זה רחוב, זה מה שנקרא window shopping. חווה או חווה, בטיואן אנחנו אומרים חווה, שזה לצייר, ובסינית מוסיפים את הרחווה, כלומר חווה. 26, ארשליאו, אוליאו זה משעמם או ללא עניין. יוצ'ו זה מעניין. הוואן זה כיף. דנשי, אבל. וקנשו, כמו שהיה לנו כבר, לקרוא, זה יכול להיות גם ללמוד. לפעמים משתמשים בקנשו במובן של ללמוד.